אוקיי, מדפסת מספר 4 היא המדפסת FDM הגדולה שלנו פה בסדנה. מדפסת FDM הגדולה, אנחנו צריכים קודם כל להחסים את החומר שאנחנו רוצים שהוא החומר שלנו פה בצד. גליל, שמים אותו כאן ומכניסים את החומר שלו דרך הדבר הזה. מוחצים פה למעלה ודוחפים את החומר, מפה למטה יש חור שעובר דרך הצינור הכחול הזה לתוך הראש שלך כדי באמת להפעיל אותו כמו שצריך ושהחומר יעבור דרך הנקודה הראש. אנחנו צריכים לכוון, קודם אנחנו מדליקים פה על ידי לחיצת הכפתור פה בצד מ-0 ל-1 כדי שהמדפסת תדלק, ואנחנו מגיעים לפה ואנחנו רוצים להכין את המכונה בשבילנו. אנחנו לוחצים פה, לוחצים on ומכניסים את הטמפרטורה. רוב ה-PLA'ים כבר יהיו מוכנים ב-200 מעלות. יש כאלה נגיד איסן שאני אוהב לשים על 215 ונגיד כרגע ל-200 מעלות והוא מתחיל להתחמם. אחר כך אנחנו עוברים לכאן, אנחנו גם רוצים להכין את המשטח חימום שלא נצטרך לחכות יותר מדי. אנחנו מעבירים אותו ל-60 כי זה החום של PLA צריך, ואון ככה עוד פעם גם המשטח הזה וגם הראש הזה מתחילים להתחמם בו זמנית, ועכשיו אפשר קודם להריץ את החומר ולבדוק שהכל עובד. בינתיים אנחנו ניקח את הכרטיס SD הזה ונעביר אותו למחשב. במחשב אנחנו נכניס לפה למטה, יש לנו כל מיני דברים כאלה שיכולים לקרוא בשבילנו את הכרטיס, והפעם הסלייסר שבו אנחנו נשתמש הוא קיורה. קיורה הוא הסלייסר שבו אנחנו משתמשים למכונות FDM בסדנה. אז זה קיורה, ככה הוא נראה שהוא פתוח, אוקיי? מה שאנחנו צריכים דבר ראשון זה לבחור את המכונה שעליה אנחנו עובדים. מכונה מספר 4 שהיא המכונה הגדולה שלנו של ה-FDM שעליה אנחנו עובדים היום. הפרופייל שלה היא קריאליטי CR10, אותו דבר, 1 ל-1, אותו גודל, אותו משטח, אותו חום, אותו הכל. חברות שונות, זה כל מה ששונה, אוקיי? כאן זה כך, עכשיו המשטח השתנה, הוא נהיה יותר גדול, ופה ההגדרות שלנו. ההגדרות לא צריכות להשתנות, השינוי של ההגדרות על ידי ההיכרות שלכם עם המכונה, עם קיורה. כרגע זה ההגדרות הבסיסיות. הדבר היחיד שאתם צריכים להכיר זה או להדליק את הספורט או לכבות אותם. אנחנו תלוי בהדפסה שלכם, ואם יש להם אוברהנגים שצריכים ספורטים כדי שלא יקרסו ויצליחו להדפיס אותה כמו שצריך. וכאן או שיהיה לכם ברים או רפט או סקרט. כרגע אני ממליץ שבמכונה הזאת יהיה ברים כדי לעזור שיעזור עם התפיסה של המוצר על משטח, כי המשטח שיש על המכונה הזאת לא תופס בצורה טובה את החומר, אז הברים עוזר מאוד בזה. אז נגיד עכשיו אני רוצה להביא מוצר, אני פשוט אוהב לעשות את זה על ידי גרירה. אפשר גם לעשות את זה על ידי פייל ו-New Project או Open Files, ואז ככה זה פותח. הנה הקובץ שלי כאן מצד ימין, אני יכול להזיז אותו בתוך המרחב, אני יכול לשנות את האוריינטציה שלו, שיהיה לצד, שיהיה פה, או לשנות את הגודל. נגיד הגודל הזה קצת גדול מדי, אז אני אוריד אותו ל-30%, והוא יעשה לי ש-Uniform Scaling דלוק, הוא יאכוף הכל, והנה עכשיו הוא קטנצ'יק ויקח לי הרבה פחות זמן להדפיס. פה בפנים, עכשיו אני אומר, כנראה שפה בזנב אני אצטרך ספורטים כי הוא יקרוס, וגם באף, אז אני אדליק את הספורטים. ספורטים כבר עובדים, הם כבר לפי הגדרות שהם צריכים להיות, והם יעבדו טוב. Tree Supports, כנראה פה יהיה אפשר, זה עוד סוג של הגדרת ספורטים. אם אתם מכירים, אתם מוזמנים להשתמש. לוקח לו כמה שניות כדי לעשות את הסלייס, תלוי בכמה הוא מורכב, ואז הוא נותן לי פריביו. לוחצים פה מצד ימין, יהיה כפתור פריביו ולוחצים פריביו, והנה הנהגים, יש לכם פה פריביו, לוחצים עליו והוא מראה לכם איך ההדפסה תיראה. בסוף ההדפסה רואים את הספורטים, וזה הספורטים אמורים להתנתק בקלות יחסית מההדפסה, והנה רואים פה את הברים, ככה יש לו יותר נקודות אחיזה על המשטח והוא לא יתנתק מהמשטח. זה ככה הוא ידפיס אותו. זהו, אחרי זה אנחנו שומרים אותו פה, שומרים אותו או לדיסק און קי או עוד פעם למחשב, ואז מעבירים אותו לדיסק און קי. אני שומר ומעביר אותו לדיסק און קי, אני מוציא אותו מהדיסק און קי
ומעביר אותו חזרה לתוך המדפסת. במדפסת אני מגיע לפה, מכניס חזרה את הכרטיס SD לפה, ככה הוא נראה שהוא בחוץ, וככה נכניס אותו חזרה, נדחוף שיהיה בפנים ולא יצא. אני הולך ל-SD פרינט, אני בוחר אותו, אני מחפש את הקובץ שלי, שימו את הקבצים שלכם בשמות קצת שונים כדי שתדעו מה הקובץ שלכם, ותבחרו אותו ותדפיסו ותתחילו הדפסה. תלחצו עליו פעמיים בדרך כלל, אוקיי, וכל עוד הוא מוכן להדפיס, הוא ידפיס. החומר שלכם כבר אמור להיות בפנים, לא ללחוץ על הדפסה לפני זה, אבל להכניס את החומר לפני שלוחצים פליי. כאן, בגלל שהגדרתי אותו במחשב להיות 215, אז ייקח לו עוד קצת זמן לעבור מ-200 ל-215. אפשר להגדיר מעכשיו 215, אבל הנה עכשיו הוא מתחמם, והוא ידפיס על המשטח, הוא יתחיל לעבוד. וזהו, זה כל ההדפסה. אני ממליץ להיות פה לפחות בדקות הראשונות של המדפס ושל ההדפסה, כדי לדעת שהכל עובד, לראות שהשכבה הראשונה יורדת ונראית טוב. אז זה המדפסת הזאת.